אורך בריא, תמיד בריא, ויעקב הלך דרכו, מתפללים לבשורות טובות, ישועות, נחמות, נקמות, חזרה לשיעורי שמחת תורה תשפ"ד. בליל שמחת תורה ברוך השם היו הקפות, לא קצרות, עם הרב, אבל לא היה שיעור. בבוקר לפני ההקפות הייתה התוועדות, אז לחזור במה שאני זוכר שדובר. הרב פתח בעצם בהמשך למה שדובר במוצאי יום כיפור, טרם פורסם. אז הרב אמר שיש כוונה מיוחדת בעצם כל הימים שנמצאים בהם. אמר שאחרי ש10 ימי תשובה עוסקים בתיקון של 10 עומקים, באמירה של ימים העמקים. אז אחר כך, ושוב זה נגמר ב- ביום כיפור עצמו. אבל שאחר כך יש את הכוונה של להקביל את י"ג מידות הרחמים. אומר, יש 10 הדיברות, זה מספר שרב הסביר באריכות בשבת תשובה, שב10 ימי תשובה, חוץ מ10 עמקים מכוונים כנגד 10 הדיברות. ואמר, מה עוד חשוב, כמו היחידה הכי חשובה חוץ מ10 הדיברות, י"ג מידות הרחמים. אז אחרי יום כיפור יש עוד י"ג ימים של ימים החגיגיים. בארץ זה עד איסור חג עכשיו, בחוץ לארץ יש עוד יום שמחת תורה. אז בעצם יש שוב 4 ימים עד סוכות, ועוד 8 ימים של סוכות, בחוץ לארץ 9, בארץ 8 ואיסור חג, זה יוצא י"ג, זה י"ג מידות הרחמים. מה זה הרב כבר הסביר בעצם במוצאי יום כיפור, ואמר שזה כוונה, שזה מה שצריך לחשוב עליה, צריך לסבור איתו. אז בעצם הרבה ממה שדובר בשמחת תורה היה המשך והתבוננות בכוונה הזאת. עוד לפני ההסבר המפורט, אז הרב אמר שלפי הכוונה הזאת, שמיני עצרת בעצמו, זה המידה אחת לפני האחרונה, זה התיקון של וחטאה. זאת אומרת, צריך להבין מה הקשר בין וחטאה ל... ליום הזה. מה וחטאה בתיקוני דיקנה אצל האריזל, זה התיקון זה פומה קדישה. בשביל להבין את הקשר של הפה, על הפה בעצמו כתוב שדעת גניז בפומה. הדעת של עתיק גנוזה בפה. כלומר בשביל להסביר את זה, אז הוא הסביר את דיבר על כל הסדר של כל מה שקורה בימים האלה. מראש השנה עד יום כיפור יש את בניין המלכות, כל 10 הספירות שלה, סוד הנסירה. הוא דיבר בעיקר, אפילו לא זוכר מזכיר את המילים סוד הנסירה, דיבר בעיקר על בניין המלכות. ואחר כך 4 ימים שבין יום כיפור לסוכות, זה 4 ימים שיהיה החזרת פנים בפנים. ואחר כך כל סוכות זה חיבוק, ומילות תחבקני. הדבר הראשון שעומדים פנים אל פנים זה חיבוק. אחר כך חבטת ערבות שעשינו, שמחת תורה שעשינו אתמול, זה סוד הנשיקים כמו שכתוב. ואז בשמיני עצרת מתחולל הייחוד, מתחולל הזיווג, שבעצם כתוב שאנשים מחלקים בין שמיני עצרת שמחת תורה, כמו בחוץ לארץ, מה זה שמחת תורה, שכתוב שהלידה, הזיווג הוא בשמיני עצרת, ואז יש לידה
בשביעי של פסח בקריעת ים סוף, ממש כשחוגגים את שמחת תורה, אז יכול להיות שזה כמו לעתיד לבוא, שיהיה הרב יולדת יחדיו, שלא צריך לחכות עד שביעי של פסח, כבר מיד יום למחרת יש את הלידה. ש... שהדעת דגניס בפומה זה דעת של דעת דרדלה, מה שבעתיקה ככבד, זה מה שכתוב עליהם, שלושה הם הנפלאו ממני וארבעה לא ידעתים. ש... זה דרך, דרך הנשר בשמיים, זה הכתר של רדלה, דרך נחש של הייצור, זה החומה, דרך אונייה בלב ים זה הבינה, והדעת דרדלה, שזה מה שגנוז בפה, זה בפומה קדישא, זה דרך גבר בעלמא. בעצם שהדעת דרדלה זה השורש העליון של ואדם ידע את חווה אשתו, שזה הדרך גבר בעלמא, הכל בא לא ידעתים, הכל ברדלה, זה מאוד מתאים שהיום של הזיווג שייך לתיקון וחטאה, שייך לדרך גבר בעלמא. אחרי זה היה משהו עם הרמז שלי וחטאה, אבל נראה לי שזה שייך יותר להמשך. בואו נראה לך כרגע, אולי שייך להמשך ויצוף בהמשך. שאחרי זה הרב בעצם חזר על כל התהליך, שהכל מתחיל, וזה הוא אמר גם בשיעור בביצוע יום כיפור, שההקבלה של הי"ג ימים ממחרת יום כיפור ואילך, זה מתחיל משם כל, כלומר קוראים ליום הזה גץ נמן, שם השם, ויש לזה כמה הסברים, וההסבר אולי הכי פשוט זה שעד עכשיו אמרנו המלך הקדוש, וממוצאי יום כיפור חוזרים להגיד הקל הקדוש, דווקא חוזרים להגיד את שם השם, זה ממש, זה היסוד של כל ההקבלה, זה מאוד מתאים שהיום הזה הוא שייך לשם כל. ממש שגם כשאנחנו אומרים, חוזרים להגיד הקל הקדוש, אז אפשר להמשיך לכוון המלך הקדוש, ממש שכל ההמשכות של ראש השנה ברצו, בשמיני עצרת הם בשוב, גם שבשמיני עצרת אנחנו אומרים הקל הקדוש ולא המלך הקדוש, אבל אפשר לכוון המלך הקדוש, כל מלך, כמו שאומרים, כל מלך נאמן, הכוונה של אמן, ראשי תיבות אמן. היה שם איזשהו רמז, אולי שקל במלך משלימים ל-121 ל-11 בריבוע, אבל אני לא בטוח. לא בטוח אם זה מה שהיה רמז. אה, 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 אה,
לא, לא זוכר עוד משהו, עוד משהו, עוד רמז בזה. אמ, אמ, איזה, אמ, אמ, וזה, אז היום הראשון זה ההקל, אחר כך היום, זה אולי יזכיר גם שיעור מוצאי יום כיפור, ויזכיר גם עכשיו שהיחידה של הבאה מבין יום כיפור וסוכות זה כל חנון, כל תחום חנון, ערך, או שערך זה ערב סוכות, היום שלפי הרי זה הכי טוב להרבות בצדקה, כנראה שכל האריכות אפיים מתבטאת בצדקה, או שלפי האריזל, ערך אפיים מתחלק לשתי מידות, גם בזה הוא מוסיף. שזה משהו מאוד מאוד מכוון כאן, מה שכתוב בתחילת ספר דציניותא, שזה החלק הכי עמוק והכי עצמי בספר הזוהר, שבעולם התוהו, לפני שהיו אשגיח הנפין, לא היו, לפני שהיה מתקלה, אז לא אהבו אשגיח הנפין באפין. איך אז אפין באפין, פנים בפנים, שגם קראנו במשה רבנו, בקריאת התורה, לפני הקריאה, קוראים שלא קם עוד נביא בישראל, אשר ידעו השם פנים אל פנים, שבארמית הפנים אל פנים זה נקרא אפין באפין, אפיים, מה שהכי מתאים להגיד, שהאפיים, זה החזרת פנים בפנים, זה הכי מתאים, אם מפרשים את זה כך, זה שהיום הראשון של סוכות, היום של החזרת פנים בפנים, זה אפיים, זה גם מאוד מכוון, כשמסתכלים מה זה חיזור בזה עוד, אז כאן כבר רמז, בגלל שזה, ההסתכלות הפנים בפנים זה יונתי, זה עינייך יונים, כשמסתכלים על זה, אז לא צריך שום דבר, לא צריך להגיד שום דבר, יש בעצם החזרת פנים בפנים, יש מעלה גדולה. נזכר שכשהרב, מהקהל העירו, שכשהרב לימד את הי"ג ויאמר של פרשת העקדה, כנגד גמילות הרחמים, אז זה שמכוון כנגד אפיים, זה ויאמר יצחק אל אברהם אביו. אחרי זה כתוב ויאמר אבי, כלומר ויאמר יצחק אל אברהם אביו, זה, הוא לא אומר שם שום דבר. ושזה בגלל שזה שייך למידת אפיים, והוא הרגיש שיש שם איזה דינים, והוא לא רצה להזכיר אותם, רק שהם התמתקו. זה שלפי הפירוש המחודש הזה, שאפיים זה החזרת אפים באפין, אז זה יוצא אז יוצא שזה הפוך, שזה לא בגלל הדין, אלא בגלל, אה, אלא בגלל שלא צריך להגיד שום דבר, כשיש הסתכלות פנים בפנים, זה קשה, אבל כן, אז באמת לא צריך להגיד שום דבר. אה, אה, אחרי זה, שה- שהיום השני של סוכות הוא ברב חסד, כלומר שזה חידוש קצת, היום של יצחק, יש בזה די יצחק ויצחק גבוה, וזה דווקא ברב חסד, כמו שברב בגימטריה יצחק, באמת באריזה מוסבר שיש תיקון, יש קישור בין ברב חסד דווקא למידת הגבוהה, למידה של יצחק, כמו שנסביר אחר כך, אחרי זה באמת זה יעקב, זה גם מאוד מאוד מובהק, תתן אמת ליעקב,
זה נוצר חסד, לפי זה יוצא היום הרביעי של סוכות, האושפיזה של משה רבינו. מה שזה גם קשר מובהק, שהאריזל אומר שנוצר בכתיב מלא עם ו' זה כמו צינור, זאת תהיה צינור, וזה יוצא משה עם הכולל, גימטריה מפורשת באריזל, זה קשר בין נוצר חסד למשה. אני מזכיר גם שנוצר חסד זה המזל העליון, של החומה, לאלפים, שייך לאהרון, מה זה לאלפים, יש כמה הסברים, הוא הזכיר, בדיוק כך הסביר למה זה קשור, שלאלפים זה תשליך, במידות של מיכה, תשליך במצולות ים כל חטאותם. מה שלאלפים זה לאלפי דורות, שאהרון מברך את ישראל באהבה, וההמשכה שלו זה לאלפים, זה לאלפי דורות. זה נושא עוון, זה באושפיזה של יוסף, כרגע לא זוכר שהיה בזה הסבר, בפשע זה הושענא רבה, גם בזה אני לא זוכר כרגע הסבר. עוד פעם תצא שבחטאה זה שמיני עצרת, מזכיר שגם במידות של מיכה, שהן המידות הפנימיות, הן האור שבתוך המידות של משה, אז עכשיו, מה זה וחטאה? זה שנשבעת לאבותינו מימי קדם, ותן מת ליעקב, חסד לאברהם, שנשבעת לאבותינו מימי קדם, או שזה בכל המידות שם אצל מיכה, זה הדבר היחיד שיש לו ביטוי של דיבור, שעשה הם לא רק התמונות, אלא שהוא נשבע לאבותינו מימי קדם, זה שייך לתיקון וחטאה, לפום הקדישה. נחזור לזה. זה לפי זה שהמידה האחרונה ונקה, זה או מזוחה כאן בארץ, או שמיני עצרת, או שמחת תורה בחוץ לארץ. אחרי המעבר הזה, שהוסיף עוד כמה בירורים בכוונות, אז הרב אמר שבכתבי האריזה, משהו שהרבה כוונות בכתבי האריזה, אבל הכוונה הכי יפה, ממש הכי יפהפייה, היא כוונה מורכבת, אבל יפה, זה הסוד של י"ג תיקון דיקנה, של ההכרות שלהם וגם של הכלים שלהם. כל הי"ג תיקון הדיקנה נמשכים ממוח הסתימה וגם מגולגלתא, שזה החוכמה של הכתר והכתר של הכתר, חוכמה דאריך וכתר דאריך, כל אחד יש לו את השלמות שלו. ממש יש כאן יסוד חשוב שאם מפתחים אותו, אז רק ממנו אפשר לעשות הרבה תורות ביין משמח או יין המשקר, אה, שבעצם היחס בין כתר וחוכמה כאן, שבדרך כלל מבינים שחוכמה ובינה זה זוג, תרין רעים דלא מתפרשים להלמין, שחוכמה ובינה זה חוכמה זה זכר ובינה זה נקבה, אבל יש יחס בין הכתר לחוכמה, והכתר והזכר והחוכמה היא נקבה, ולפי הפסוק אמור לחוכמה אחותי את, מה הלשון היא אחות, אז מי היא אחותי, זה ההתחלה של אחותי רעייתי עונתי תמתי, כל התארים של הכלה, ו...
ומי אז הזכר? הזכר זה הכתר, שגם כתר זה של זכר וחומה זה לשון נקבה. יש הסיום של הפסוק, כמו לחומה פתיח, הוא מודע לבינה תקרא, שם, שהבינה היא שם הזכר, אמר לא, שזה שהבינה היא כמו זכר ביחס לכתר, זה היפוך יוצרות כזה, זה פסוק אחר, החוכמה תחיה בעליה, שם החוכמה מחייבת בעליה, שהבעליה זה הבינה, אבל כאן הסיום הוא מודע לבינה תקרא, מה שמסבירים שמודע זה גם קרוב משפחה, אבל הרבה יותר רחוק, החוכמה זה אחותי, קרבה מלאה, ומודע זה קרבה יותר רחוקה. אומרת שאתה עד סוף פסוק, אבל הזכר זה הכתר, והנקבה זה החוכמה, או משהו יסודי שעושה, והכל, ושוב, י"ג מידות הרחמים, י"ג תיקוני דיקנה, הכל נמשך מהכתר ומהחוכמה. ש, שכתוב שבחוכמה של הכתר, כל הפרצוף שלם, כל המידות שיש שם, אז את הכתר והחוכמה אי אפשר להשיג. אם זה היה מיר, זה לא היה נסבל, זה לא נתפס בכלל, ולכן זה לא מופיע בתיקון הדיקנה, לא בשורש של ה... לא בשורש של הדיקנה, אם זה לא מתגלה בסערות של הדיקנה, סליחה, כל הנושא הזה של הכתר והחוכמה התחיל מעוד עניין. הרב אמר נדבר להמשיך את מה שהוא הזכיר בשמחת בית השואבה, הדרוש של ועמדו רגליו על הר זיתים ביום ההוא, שיש שם 4 מדרגות, שיש זיתים, ויש שמן, ויש זיתים, ויש את הר הזיתים, ויש את עמדו רגליו על הר הזיתים. אז זה הסביר שהשמן זה החוכמה, ששמן זה התיקוני דיקנה, ששמן זה מה שיש בתוך התיקוני דיקנה, הוא לא הזכיר, אבל לכאורה קשור גם הפסוק השמן הטוב יורד על הזקן, זקן הארון על פי מידותיו, והשמן, שמן יוצא, הזיתים שמהם יוצא השמן, זה הסוד של מוח הסתימה, והר הזיתים, זה מאיפה שהכל, זאת אומרת, זה הגולגלתא, גדל את הזיתים, ועמדו רגליו, זה עוד מרגל יותר גבוהה. כאן מתחיל שהשורש של כל השמן זה מהזיתים ומהר הזיתים, ממוח הסתיבה ומגולגלתא, ממש שהיחס לזה זכר ונקבה, וכל מה שזה היה הקדמה, וכל הפתיחה של הנושא הזה. ממש שמתוך מתוך המידות, הספירות של המוח הסתימה, אז הכתר והחוכמה בעצמם לא מתגלים, אבל מהבינה ומטה עד המלכות כן מתגלה. מהגולגלתא, מהגולגלתא, הבדל חשוב שלא רק שהכתר והחוכמה של הפרצוף הגולגלתא לא יכולים להתגלות למטה, אלא גם הבינה של פרצוף הגולגלתא לא יכולה להתגלות. פשוט מזכיר לך שזה אחד מההבדלים החשובים, אז זה בעצם שם זה מתחיל רק מהחסד, וגם שהגולגלתא היא הזכר, ואין שם בכלל מלכות, אין שם בכלל נוקבה. אז בעצם יוצא שמה שמתגלה בתיקוני דיקנה, בשורש התיקוני דיקנה, זה שש המידות של הגולגלתא, ושוב מחסד עד יסוד, ושמונה מידות של מוח הסתימה. שמונה המידות שהוא עושה, כמו שיש עוד עניין בתוך הכוונה הזאת, זו כוונה מורכבת, ולכן היא יפהפייה, שיש בכל
אחד מתיקוני דיקנה, בכל המשכה יש שתי בחינות, יש גם אור מקיף וגם אור פנימי. והאור, וכמו שגם בספירת העומר, אז האור הפנימי נמשך בסדר ישר, ולאור מקיף הוא נמשך באופן של אור חוזר. כמו יוצא שהמידות הראשונות שייכות למוח הסתימה, והקל, חכום וחנון וכולי, יוצא שבשם קל, אז האור הפנימי זה בינה של המוח הסתימה, והאור המקיף הוא המלכות של המוח הסתימה, זה התחלה מלמעלה והתחלה מלמטה. ואחר כך ברחום, אז האור הפנימי זה החסד של המוח הסתימה, והאור המקיף זה היסוד של המוח הסתימה. משהו שאמרתי בעצם. סליחה, בסדר. אה, ביום השלישי, זה זה בחנון, זה הגבורה בדרך של אור ישר, וההוד בדרך של אור מקיף, הכל של מוח הסתימה, שגבורה ועוד הם סתימות ומוחות ביחד, במידת ערך, זה כבר התפארת באור ישר, והנצח באור חוזר. במידת אפיים, באפין, ביום טוב ראשון של סוכות, זה נצח באור ישר. ותפארת באור חוזר. כל הדברים האלה הרב הסביר, אמר, אבל לא זוכר שאמר בהם יותר להסבר. ובמידת ורב חסד, שזה היום השני, שזה השפיזין של יצחק, אז זה יוצא שזה הוד באור ישר וגבורה באור חוזר. רואים שזה שייך, זה בפירוש שייך למידות של יצחק, לקו שמאל, למידת הגבורה. ומידת באמת, והיסוד של המוח הסתימה, בדרך של אור ישר, והחסד בדרך של אור חוזר, ומידת נוצר חסד, שזה כבר מזל עליון, השורש של החוכמה, זה בעצם התיקון האחרון ששייך למוח הסתימה, גם למוח הסתימה, שהוא בדרך של אור ישר הוא המלכות, ובדרך של אור חוזר הוא הבינה. אבל חוץ מנוצר חסד יש 4 בחינות, יש לו גם את הבחינה האחרונה של מוח הסתימה, וגם בחינה של הגולגלתא. וחוץ מזה שיש בו את המלכות של אור ישר, ואת האור המקיף מהבינה של מוח הסתימה, יש בו גם את האור הישר הראשון והאור המקיף הראשון של הגולגלתא. ואז בעצם, כיוון שבגולגלתא זה מתחיל מהחסד, אז ברב חסד יש את החסד של הגולגלתא, ואת היסוד, בדרך של אור ישר, ואת היסוד של הגולגלתא בדרך של אור מקיף.
טוב, זה במידת נוצר חסד, במידת לאלפים, זה הגבורה של בדרך של, באור הישר, זה המאור הפנימי, זה הגבורה של הגולגלתא, ובאור המקיף, זה ההוד של הגולגלתא. מידת נושא עוון, זה האור הישר, זה התפארת של, של הגולגלתא, ובאור החוזר זה הנצח של הגולגלתא, ופשע זה כבר הנצח של בדרך שלו חוזר ישר, זה הנצח של גולגלתא, והאור המקיף זה אה? טוב, נושא חסד היה חסד והיסוד, לאלפים זה הגבורה וההוד, נושא עוון זה התפארת והנצח, תפארת באור ישר ונצח באור חוזר, והפשע זה כבר הנצח באור ישר והתפארת באור חוזר, וחטאה שהכל היה בשביל להגיע לשם, שזה היום הזה, זה כבר ההוד באור הישר והגבורה באור המקיף, מה שעולה. זאת אומרת, זה יוצא שבעצם שמצד הגולגלתא, העניין של בחטאה הוא גבורה והוד, בדיוק כמו, אה, בדיוק כמו היום האשפזין של יצחק, כמו ברב חסד, מצד אברוך הסתימה, שיוצא בזה שגם שמיני עצרת שייך במיוחד ליצחק, והיום האחרון, ונקה, שמיני עצרת בחוץ לארץ, או ישוחק בארץ, זה יסוד והאור הישר והחסד והאור המקיף. הוא חזר על זה, מכאן זה יפה בעצם, אם אני זוכר נכון, עיקר הדגש כאן, עיקר החידוש היה על הקשר של יצחק, אושפיזין של יצחק לרב חסד, והקשר של שמיני עצרת הוא אותו דבר, אבל בגולגלתא, וההדגשה הזאת שבעצם הגולגלתא זה הזכר, והחוכמה, חוכמה סתימה, המוח זה הנקבה, ממש שבעצם מהפסוק הזה, מולך וחוכמה פותח, יוצאת הקבלה מאוד מתבקשת בפסוק הכי מפורסם של ארבע המדרגות בשיר השירים, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, יש אמרו שלא זוכרים, אמרנו אותה אי פעם, תמיד מסבירים בחסידות, שמסבירים, המוטבע והמוגש והמושכל והכתר, אבל מה שכתוב במור לחוכמת אחותי, אז הכי מתבקש להגיד שהחוכמה, האחותי כאן זה החוכמה, ו- ואחר כך יש עליות, אז שרעייתי, ורעייתי, יונתי, תמתי, זה כבר בכתר, כמו שרעייתי, זה לשון ראווה, לשון רצון, מה שבכלל אה, שרעייתי זה רגש, אבל
סתם הדוד והראיה, סתם הכלה בשיר השירים זה הראיה, וזה לא נמצא רק ברגש, יש גם רעייתי בחוכמה ובינה, שהם טרין רעין, זה נתפסים להלבין, שניהם רעים. מה שכתוב, ויכלו רעים, שתו ושכרו דודים. יכלו רעים זה האיחוד של החוכמה והבינה, שתו ושכרו דודים. אני יודעת, אולי הוא הזכיר כאן שלרעים מתאים יין המשמח, ולדודים שתו ושכרו דודים מתאים יין המשקר. אבל אז יש רעים במידות, ויש רעים בחוכמה והבינה, ויש בכתר, יש רעייתי, ויש רעי, זכר והנקבה, או שזה כתר וחוכמה, או שהוא דיבר על חוכמה ובינה, אני כרגע לא זוכר בוודאות. אז הוא אומר שהשלוש, רעות, זה לשון ראווה, לשון רצון, זה בראש התחתון של הכתר. כלומר, מה זה יונתי? יונתי יוצא מזה, זה התענוג של ההסתכלות, העיני היחידים, זה שייך תענוג, זה פשט, זה מתבקש, וטעמתי לפי זה יוצא שזה האמונה, כמו שבלוח היום יום, התמימות, השלמות, מספר שם, זה האמונה. אומר שזו הקבלה הכי פשוטה, הכי טבעית, הכי יפה, זה שלימוד, ממש כמו לימוד של שמחת תורה, שהכי טוב זה להקביל דברים רביעיות רק מהחוכמה ולמעלה, ביטול רצון תענוג אמונה. אז שיש תופעה שכמה זה כל השמות הפנימיים של הספירות, זה מצל פעם הוויה, נכון? שבתוכם בעצמם יש חלוקה פנימית, ביטול רצון תענוג אמונה זה יוצא ריבוע, וגם שאר הכוחות משם ואילך, שמחה, נספרה של הבינה, ייחוד, אהבה, יראה, רחמים, ביטחון, תמימות אמת שפלות, זה גם ריבוע. ביטול רצון תענוג אמונה זה 32 בריבוע, מלב בריבוע. אז קישר את זה ל"ב נתיבות חוכמה, שזה מתחיל מהביטול, וגם אמר שזה המידות של המזבח החיצון, ואת המקדש. ל"ב תמה, ל"ב תמה. וגם השאר זה ריבוע. כמיכל החלוקה כאן של 13 ל-4 ו-9 זה גוף שני ריבועים, 4 זה 2 בריבוע, ו-3 ו-9 זה 3 בריבוע, ולכן 13 הוא מספר השראה, וחיבור של 2 בריבוע ועוד 3 בריבוע, השראה של 3, וגם ה-9 זה ריבוע, זה נ"ו בריבוע, יוצא מכאן באופן נ"ו בריבוע. אני חושב שיש משהו מיוחד ביחידה הזאת, ממש שאם מה שיוצא כאן מאוד מאוד יפה, משהו, שכחתי עוד חוליה חשובה. הוא אמר שאנחנו רוצים סוכות, להקביל את אחותי רעייתי תזונתי גם לארבעת המינים. שאחותי זה ערבה, נקראת אחוונה, וכל אחד מארבעת המינים שלו את האחדות שלו, את הביטול שלו, והאחווה זה, הערבה נקראת אחוונה, שגדלה באחווה, זה לשון של אחותי. יונתי זה עינייך יונים, זה ודאי ההדס, זה דומה לעיניים, ותמתי, למי יש תיומת, ללולב, אז לולב זה התמתי, אחרי זה מה שגם תמתי זה מתחיל כמו תמר, והלולב זה כפות תמרים. ומה שנשאר שראייתי זה האתרוג, האתרוג זה המלכות,
ברחבה, או שזה היה סתם ככה, יש את הרעיה. לא זוכר מה, הייתה בזה תוספת הסבר קצת, שאני לא זוכר אותה. מה שהרים איזה כתוב, אלה בתמר, כמו שצריכים שאלה זה ראשי תיבות, אתרוג, ערבה, לולב הדס, ואם מחברים את כולם, כמה זה שווה, זה גם שווה ל"ב בריבוע, אותו מספר, כמו שיוצא שהאתרוג, ערבה, לולב, הדס, אותה גימטריה כמו הביטול, רצון, תענוג אמונה, שזה כנראה, תראה, הייתי אמרתי, כנראה ארבעת המינים, זה יוצא אותו מספר, זה רמז יפה. נושא כל זה הקדמה למה שרוצים ללמוד זה מהלך אחד, רוצים ללמוד השנה מתחילים ללמוד בספר אהבת שלום, אהבת שלום של רבי מנחם מנדל מקוסוב, השורש של ויז'ניץ, משהו מאוד אוהב גימטריות, אבל גם הרבה תוכן יפה, הוא דיבר רק טיפה קצת על השם של הספר, על אהבת שלום, זה השנה, כי אהבת שלום בגימטריה תשפ"ד, זה כוח בריבוע, כמו ש... שהוזכר. באיזשהו אופן הסביר, ואני כרגע לא זוכר איך, אבל זה קשור להמשך, שבתוך אהבת שלום, השלום זה הנקבה, שבעיקר עיקר השלום בית, זה האישה, היא כמו אמא שלום, מזכיר אותה, ואהבת זה בעיקר זכר, שאם עושים במספר קטן, אז אהבת זה יוצא 12, ושלום זה יוצא 16, ביחד גם כן זה כוח, שזה כאן השורש של הכל עולה כאן כוח בריבוע, לא? ש-12 בריבוע, ועוד 16 בריבוע, זה יוצא כוח בריבוע, מה שזה, בעצם, זה הנוסחה של 3 בריבוע, ועוד 4 בריבוע שווה 5 בריבוע, ובאותו יחס, אותם כפולות, 12 ו-16 זה כמו 3 ו-4, זה יוצא יחד 28 בריבוע, שזה כמו לא, לא סגרו לי מה היחס כאן, אבל הוא הזכיר שזה היה אותם מספרים. אני זוכר כרגע עוד תוסף בשם של הספר, אז משהו, רוצה ללמוד בפנים את הקטע האחרון, ננסה לעשות את זה. טוב, שהקטע האחרון הוא שייך לתוכפין התחלה לסיום שעשינו היום, הוא מדבר על הסמיכה של סוף התורה לתחילת התורה.
שהוא מתחיל, הוא אומר הסבר אחד של הסמיכות של סיום התורה לתחילת בראשית, אבל הסבר העיקרי זה הסבר האחרון שלו, שאותו הרבים מבפנים. באופן אחר לחבר ולהסמיך סיום התורה לעיני כל ישראל תחילתה בראשית להיות נעוץ, סופה בראשה וראשה בסופה. דין אמור חמנו ז"ל, אתו יראה מילתא זוטרתאי וכולי. אם, למשל, מה השם לוקח שואל ממך כי אם נהירה, האם יראה זה מילתא זוטרתא, זה דבר קטן. שה... אז הוא אומר, כן, זה דבר קטן, לגבי משה זה דבר קטן, הוא אומר, איך רש לדקדק, דבל לממר למשה מילתא זוטרתא, לשון לגבי הוא שפת יתר. זאת אומרת שכשכל מילה בתורה היא מדויקת, וכמה כל מילה בחז"ל היא מדויקת, היא לא סתם, אז הוא כאן מדייק, שיש כאן מילה שאפשר בלעדיה. הוא אומר שיש לפרש הכוונה שמצד היראה שהייתה למשה בן שלום בעצמותו, כלומר בעצמו, המשיך גם כן על דורו מידת היראה. זהו פירוש לגבי משה, פירוש הדור, שלגבי משה הייתה יראה אצל המילתא זוטרתא. זאת אומרת שאומר שלגבי משה, לא זה משה, אלא מי שנמצא לגבי משה, מי שיחד עם משה, יש לו, היראה היא מילתא זוטרתא, ויש לו את הוא ממשיך גם על אווירה. זאת אומרת שזה קצת מזכיר את הפירוש שאדמו"ר זקן בתניא, ששם אדמו"ר זקן מפרש שלגבי משה מילתא זוטרתא היא, זה שלגבי הניצוץ משה שבכל אחד זה דבר קטן. כאן רואה שמשה ממשיך כל דורו, מה שהרבי אוהב למשה ודורו, וישוע, משה ודורו, וישוע ודורו, כאן משה ודורו, מה שהמילה לגבי זה גם כמו גב, בדרך אומרים, זה שהדור של משה זה הגב של משה, גב גם כמו החור, משה בפנים הוא הגב, והדור הוא הגב, מה שבדרך כלל שזה הרגליים, שישים ריבו. פסוק, רגע, פסוק שעליו תמיד, כן, עליו תמיד מזכירים את זה, אבל זה, יתנו לרבו רגלי העם אשר אנוכי בקרבו. זה 600,000 רגלי, העם שאנוכי בקרבו, שזה העם הוא הרגליים של משה, אבל כאן יוצא שהעם הוא הגב של משה, ואמר שזה, גם שגב זה לשון הגב, יש קניין הגב, שכל דבר אחד משהו אחר, וגם גב כפשוטו, ושזה חשוב מאוד להגיד את זה, כי באמת העם צריך לתת גב למלך, גב למנהיג, לגבות אותו, לתת לו תוקף, אז זה התפקיד של העם, וזה נקרא לגבי משה, הייתה יראה את המילתא זוטרתא. והנה אדום בארץ לנו כמה פעמים, שעל ידי פגם הברית נפגמים מבחינת עינים נראים. כי זה שפגם הברית פגם בעיניים. עוד פעם מזכיר שהעיניים זה הדסים, כי זה לעומת זה, ברית העין מכוון נגד ברית המאור. כלומר שזה חידוש, בדרך כלל מביאים מה שכתוב בספר יצירה שברית הלשון מכוון כנגד ברית המאור. כלומר שהברית המאור גורם לפגם בדיבור, וגם הפוך פגם בדיבור גורם לפגם הברית. אז כן, גם
משהו בעוצם החומרה של פגם הברית. לא זוכר, עיכוב הגאולה, לא זוכר בדיוק מה נאמר בזה. מה שכאן, ממש לוקח ברית העין, מכוון כנגד ברית המאור. אבל שזה יותר פשט, שהרמב"ם אומר, הוא אומר גם שמאור בעין מלביש את המאור באלף, העיניים זה מאור עיניו של אדם. אני מזכיר את הפסוק שלמדנו בשמחת בית השואבה, שלא תחשך השמש והאור והירח והכוכבים. מה שהרמב"ם אומר, שריבוי של תשמיש ושכבת הזרע, ברית המאור, זה גורם לחיסרון באור העיניים, פגם בעיניים, וגם פשט, שהפגם בעיניים משפיע מיד על, פגם בעיניים זה להסתכל במקום שלא צריך להסתכל, דבר שלא צריך להסתכל, זה משפיע על ברית המאור ולהפך, ולתקן זה צריך לבוא לבחינת יראה. יראת אימה כולל בגימטריה ברית, וגם יראה עם אותיות ראייה. לרמוז על ידי בחינת יראה, נתקן פגם הברית ונתקן בחינת העינון. כמדומני שאם מדובר כאן על יראה שמתקנת את העיניים, גם מתקנת, יכול להיות מדובר כאן שיראה שמתקנת את הברית, זה יראה שהיא מבחינת ראייה, זה דווקא יראה הילה, לא יראת התאה. זהו מאמר הכתוב, ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל, דייקה, הוא שלימד דעת את בני ישראל, את בני דורו, לתקן גם העינים. כל העיניים. והנה אדום מבואר אצלנו כמה פעמים שבחטא אדם הראשון נפגמו מבחינת עינין. אני מזכיר שבחטא עץ הדעת, יש גם, גם של הראייה, כל החושים, חוש מחוש הרפת, אבל במקום אחר שהוא דיבר, ובשעת קבלת תורה ישראל לבחינה של קודם החטא, כתוב שהסתכלה זו המטו של נחש, חזרו למקום שלפני החטא, ובחטא העגל שוב חזרו לבחינה שאחר החטא. ומשה רבנו עליו השלום בהמשכתו יראה כלות ישראל בני דורו, וזה תיקן מבחינת העינין. וזהו לכל היד החזקה עם קבלת התורה, כפירוש רש"י ז"ל, וכל המורה הגדול רומז לבחינת יראה, הנקרא מורה גדול. כי תמיהת הש"ס אל תו יראה מילתא זוטרתא, נמצא שיראה, התייחס לכותב שם מורה גדול, יראה זה לא דבר קטן, זה דבר גדול, אז היד החזקה זה התורה, והמורה הגדול זה יראה, אך לגבי משה הייתה יראה מילתא זוטרתא וכנ"ל, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, דייקה, פירוש עשה משה תיקון כאן, הודעה, פירושו בהמשיכו יראה כלות ישראל, וזה תיקן מבחינת העניין של כל ישראל, שנפגמו בעוון העגל. עשה משה לעיני כל ישראל, לסיום של התורה, זה הכוח של משה לתקן את העניין. הוא אמר מאוד, תראה זה פירוש רש"י, וזה לשונו לעיני כל ישראל, שנצאו ליבו לשבור לוחות לעיניהם, שנאמר ואשברם לעיניכם, עד כאן לשונו, ואין הם דברינו ממש נטל.
תיקון למה שאמרתי קודם בשדה מהיחס, פשוט כי אבל לא אמר אמרתי שה 12 בריבוע ועוד 16 בריבוע שווה כוח בריבוע, וזה ודאי לא נכון. 12 בריבוע ועוד 16 בריבוע זה שווה 400. 400 זה 20 בריבוע, וזה כן היחס הנכון של 3 בריבוע ועוד 4 בריבוע שווה 5 בריבוע. אם מכפילים כל אחד ב-4, זה 12 בריבוע כפול 12 בריבוע, 16 בריבוע שווה 5 כפול 4 שווה 20 בריבוע. זה היחס הנכון, אמרתי קודם לא נכון. זה התף, זה הסיום של א' ב'. נחזור לכאן. הוא אומר שמשה שובר את הלוחות לעיני כל ישראל, וזהו, ממשיך יראה, ומתקן את הפגם בעיניים, שהוא גם תיקון של פגם. בריטוויני ידוע מבוא אצלנו כמה פעמים שמשה מבחינת שבת. על דרך הכתוב, מזמור של יום השבת, ראשי תיבות למשה. זה דבר שכתוב באריזה. וזהו קבע תיקונים הקדוש, בראשית ירא שבת. ספר תיקוני זוהר, צירופים של בראשית, ואחד צירופים העיקריים, אחר כך נדבר על עוד צירופים בקטע שמד אחר כך, אבל ירא שבת, פירוש מצד משה רבנו עליו השלום, מבחינת שבת נמשכה היראה. כלומר שהיראה הזאת זה יראה הילאה, ירא שבת, כמו תהיה ירא בושת, ויראת בושת, וזה מה שמתקן את הראייה. כאן בהמשך הרב הוסיף את זה שירא בושת זה מישהו שהוא פשוט הוא מפחד ממשהו, משהו פשוט לא רוצה שיראו אותו. אולי זה היה בעוד קטע. ונעשה תיקון מבחינת עניינים של כל ישראל וכנף, זה לעיני כל ישראל בראשית ודל, זה הסמיכות שהתיקון של העיניים, זה מתחבר עם הבראשית, עם התורה. כרגע לא זוכר עוד משהו עיקרי כאן בתוך הביאור, שכנראה היה. כלומר שכל פעם יש אומר הרבה דברים, ויש נקודה עיקרית, ואולי כאן הוא אמר שהנקודה העיקרית זה הקשר בין תיקון העיניים ותיקון תיקון הברית על ידי יראה, כרגע אני לא זוכר כאן עוד הסבר עיקרי. אחרי זה הרב אמר, לימד בעל פה, אמר שמשה בן רצה ללמד גם את הקטע של בראשית, אבל כבר צריך להזדרז, אז מספיק, יש אדם גדול, אולי אחרי מנחה, אבל יחזור שיש לו כאן קטע על סמך זבולון בצאתך ויששכר בו עליך. מה שהוא מסביר כאן זה דומה למשהו שיש שיחה של הרבי, אבל שהוא מסביר על שוב שזבולון, כמו שחז"ל אומרים, שרש"י ושיששכר הוא התלמיד חכם, וזבולון הוא התמחין דאורייתא. נשאל למה אפשר צמח זבולון בצאתך ויששכר בו עליך, שזבולון שמח בצאתו ויששכר בו עליו, אבל בפועל כתוב כאן צמח על זבולון, למה כתוב ככה? זה אומר שהוא מסביר שמישהו איש של תורה, אז הוא ממילא שמח, לא צריך להגיד לו לשמח, כי הוא עוסק בתורה, פקודי השם ישרים ושמחי לב, ולכן לא צריך להגיד לו שמח, אבל זבולון, שהוא עוסק במשא ומתן, שהוא יוצא, צריך להגיד לו שמח, צריך לעבוד, להמשיך שמחה. ממש שזה מזכיר שיחה של הרבי ששואל על למה שבפסח לא כתוב שמחה בכלל, ובעצרת כתוב שמחה פעם אחת, ובסוכות כתוב 3 פעמים שמחה,
שיש פעם שמחה כולל גם אה, גם את שמיני עצרת, זה המשך של זמן שמחתנו. למה? זאת אומרת שבכלל, אני פשוט נזכיר שכל חג המובן שלו זה שמחה. אז למה צריך בסוכות, או בסוכות יש שלוש פעמים שמחה, מה מיוחד, מה שהרבי שואל, והרבי אומר תסתכל בשיחה בדיוק איך זה נאמר, ואני זוכר יותר טוב, אבל שהרבי אומר, זה הדרך, שיש זמנים שהשמחה היא טבעית, ו... ואז דווקא לא צריך לצוות על שמחה, כשמשתחררים בפסח, אולי, זה מאמר על שבועות, על מתן תורה, אבל, ודווקא בסוכות צריך לצוות על שמחה, מה ששוב, ואני שמח, אני תמיד שמח, אני יושב בחדר ולומד מהם מאמר, אז אני לומד משהו עמוק בתורה, אז אני הכי שמח, אבל דווקא אז באמת לא צריך לצוות על השמחה, אבל שבאים אומרים לא, השמחה צריכה להיות ברגליים, השמחה צריכה להיות בריקודים, אז זה בכוח, זה להיות שמח, גם כשאני, גם במשהו לא טבעי לי, זה שמחה בכוח, הוא קשר את זה. ואתה מאמר, שוב צריך להסתכל בשיחה, אני אמרתי את זה פחות טוב. עד כאן בעצם מה שהרב לימד לפני, זה מה שצריך כבר להזדרז וכולי, לפני שהלכו להקפות. אחרי שהתפעלו מנחה, באמת כבר מאוחר, היה עוד כמה דקות, ומיד אחרי מנחה התיישב לתת עוד שיעור, ואז הוא הלך דווקא לקטע הראשון בתוך אהבת שלום, ופשוט בלי שום הקדמות לימד אותו בפנים בזריזות. אחרי הקפות, אחרי הלחיים וכולי, הייתי די עייף, אז זה רק מה שככה הבליח לי, מה שאני זוכר תוך כדי. מסך נלמד את זה בפנים. בראשית ברא, גומר, אמרו חכמינו ז"ל, אביעם רש"י ז"ל, בשביל התורה שנקראת ראשית, את הפסוק, השם כנעני, ראשית דרכו קדם פניו מאז, בשביל ישראל שנקראו ראשית, קודש ישראל השם ראשית תבואתו. גם איתה בתיקונים הקדוש צירופי בראשית, אומר כל תיקונים צירופי בראשית, כאן וצירופים עיקריים, הם ראש בית, ירא שבת, ירא בושת, מה שהזכרנו קודם, את הירא בושת, הוא הביא את הירא שבת, בלי להגיד שזה ירא בושת, הזכרנו את זה, ברית אש, שברית אש זה מהצירופים הכי יפים, שם שתי האותיות הראשונות ושתי האותיות האחרונות זה ברית, והאותיות שנשארות זה אש, זה הצירוף הכי פשוט, לפי הסדר, פשוט לחתוך את המילה, זה בראשית, מה שבוודאי, יש מה לעיין בסדר שמביא כאן את הצירופים, שמעיינים, אפשר למצוא בזה דברים יפים. להבין זה, יש לפרש על דרך זה. הנה הצירופים הללו תלויים ועומדים, עד בו איש הישראלי, הוא מקיים אותם, הוא מחזר ומחפש אחריהם לקיימם. ושכל הצירופים זה אפשרות, אבל תלוי בזה שמישהו יקיים אותם, יבין את התוכן, את הפנים שלהם, את הרמז, את האמירה התוכנית שרמוזה בהם, ויקיים אותם, אז זה מממש את זה. והעיקר הוא על ידי התקללות תרי האבות, או מה שכל פעם הוא אומר הרבה דברים, ויש כל פעם את הנקודה העיקרית, את הוורט העיקרי, וזה מה שהוא מדבר כאן, או שהוא אולי מדבר על זה בעוד מקומות, משהו כללי אצלו, אבל נדבר על זה כאן, כשאומרים לי שתי אהבות, אז הייתי חושב שזה אהבת השם ואהבת תורה, או אהבת השם ואהבת ישראל, אבל כאן הוא מסביר, והנה ידוע שיש שני מיני אהבות, היינו אהבת רעים ואהבת דודים. כמו שכתוב, איכלו רעים, שתו ושכחו דודים, ממש לאכלו רעים מתאים, גם אמרנו את זה קודם, מתאים יין משמח, ושתו ושכחו דודים מתאים יין משקר, זה כבר היה אחרי מנחה, ושכב שם מישהו אחד ששתה הרבה ושכב ישן, מה שהוא הוציא, הוא קיים יין המשקר, הוא הוציא את כולם לידי חובה. אומר שאהבת רעים היא אהבה תמידית, על דרך טרן רעים דלא מתפרשים, ואכלו רעים זה ייחוד שהוא כמו הבינה שטרן רעים דלא מתפרשים לעלמים. ואהבת דודים היא התחדשות האהבה, שאחר ריחוק נולד אהבה חדשה כנודע. מאהבת דודים זה משהו שהוא לפרקים,
לא, אין שם את הזיווגיות הדיר של הטריינרים, וכל דווקא כל מה שיש ריחוק, אז יש חידוש אהבה, מה שאצל אישה זה התקופה, יש טומאה, ואז יש ריחוק, אחר כך יש טהרה ויש קירוב, זה הגדר של הטומאה, זה הרגשת הריחוק. והאיש המשכיל צריך לראות, להרגיש בתענוג התמידי, התחדשות. כדי לאחד את רעיו, מה שהאיש המשכיל זה החבדניק שלו. מה זה החבדניק שלו? אחד שצריך שיש תענוג תמידי, יש ייחוד תמידי, אהבת רעים, אבל צריך לדאוג שיהיה התחדשות גם באהבת רעים. בכדי לאחד את רעי האבות, היינו אהבת רעים ואהבת דודים. כמו שאמרו חכמינו ז"ל, בכל יום ויום יהיו בעיניך כחדשים, כאילו הם ניתנו. אמרו בהתחלה שהדרך להתחדש זה להרגיש ריחוק, להרגיש את הריחוק שלו, להתבונן בריחוק שלו, שיש לו שפלות, ואחר כך אז הוא מרגיש את ההתחדשות והתענוג של הקרבה. אולי הייתה כאן תוספת, והיינו שצריך אדם למצוא טעם חדש והשגה חדשה בתורה. לא ממש שראים שהתחדשות זה ריחוק, אבל החידוש צריך להיות בכל הדברים, אולי אפילו מה שאנחנו רואים זה החוכמה והבינה, זה לימוד, לא בטוח שהזכיר את זה. אז אמר ששם החידוש זה למצוא טעם חדש והשגה חדשה, וכן בעבודה שבלב, שהיא התפילה. צריך האדם למצוא התחדשות האהבה והיראה בכל יום. שההתחדשות צריכה להיות גם במוחין וגם בלב, שהמשכת המוחין צריך לחדש את האהבה והיראה. זה מה שהוא מדבר, מזכיר כאן לראשונה יראה, אבל העיקר זה התחדשות אהבה, כמו שאהבת רעים, אהבת דודים, עיקר התחדשות היא התחדשות באהבה. זו נקראת בחינת ראש וראשית, ממש שיש בחינה של תחילה, אבל זה שיש משהו שיש בו התחדשות, זה ראש חדש. אולי אזכיר שמישהו שראשית זה, ה, זה החוכמה, וראש זה הכתר, מה שהוא דיבר קודם על כתר וחוכמה, שזה זכר ונקבה, זה ראש וראשית. היה כאן עוד טיפה הסבר, כרגע אני לא זוכר. שההתחדשות של שהוא מדבר, כאילו אולי שזה אותו התחדשות זה אומר שהתענוג התמידי זה חוכמה ובינה, וההתחדשות זה דודים, זה במידות, אבל אה, זה שדווקא במידות יש את המעלה הזו של ההתחדשות, זה בגלל שיש שורש למידות יותר גבוה, יש מידות שורש בכתר, וזה זה ה, זה הראש והראשית. דווקא המשכה מהכתר עושה את התחדשות במידות, וגם במוחין, כשמוצאים התחדשות בתוך הרעים, זה מהמדרגה של הכתר שיותר גבוהה. ועל ידי התחדשות נעשה איחוד חדש, ונמשכים מוחין חדשים בחירת מלכות, זה חידוש בזכר, ומזה נמשך גם למלכות, וזה עיקר תיקון ובניין קומת המלכות, או שזה המכוון של הימים האלה, כדי איתה בליקוטי תורה להאריזה בפסוק ויהי ונבא אלוקים את הצלע. וזה לשונו, בליקוטי תורה להאריזה, ויבן גימטרי החיים. ונשאר וזכיר כאן, שזה גם לולב, שהם המוחין דזר אנפין ונקראים חיי המלך. שהם הקיע ויה הקיע, זה בכוונות של האריזה, שהם גימטרי החיים, ועל ידי אלו המוחין נבנה תנוק והמלכות, כי אתה, שוב, יש התחדשות אצל העזה, ומעזה נבנה תנוקווה, כי אתה נתונים אליה. יש מוחין דאבא, ויש מוחין דאמא,
בקטע הקודם שהרב דיבר על תיקון העינין, הזכיר באיזשהו שלב שהרגליים של הפרצוף העליון נעשה מהעיניים של הפרצוף התחתון, לא זוכר את שבדיוק, הוא אומר, יש מוחין דאבא ויש מוחין דאמא, שזה הוואי האלוקים, על שניהם הוא אומר, ויבן הוואי האלוקים, אבא ואמא, את הצלע, מבחינת נקודה לבדה, כלולה מיוד, ואחר כך נבנית. ואז ויביאה אל האדם, זה ארן פין שבו, מה גימטריה אדם אין שם. באיזשהו מקום הוא דיבר גם על, על עוד, עוד מה בהקשר של משה. לא זוכר כרגע. ועל כן כתיב יעקב אבינו עליו השלום, ויבן לו בית. טוב, כמו ויבן לבעל אלוקים זה צלע, יש כתוב לו ויבן לו בית, ואין גימטריה החיים, כי אדם הראשון התחיל בתיקון. ויעקב אבינו עליו השלום עשה גמר התיקון. אך עדיין לא נשלם עד לעתיד, שממשיך צדקנו ברב בימינו, ואז יגמר בשלמות. מה שיש כאן דבר יפה, שכתוב שאדם התחיל בתיקון, הוא לא גמר, ויעקב עשה גמר התיקון, רואים שיכול להיות גמר התיקון, שעדיין לא נשלם לעתיד לבוא, לא נשלם, השלמה זה לעתיד, יכול להיות משהו כבר, התיקון נגמר, וזה עדיין לא שלם, ועדיין יש גמר, ואז יהיה גמר בשלמות, שיבוא משיח, כמו שיש כאן התחלה וגמר, ושני גמר, זה כמו היחס של חשמל, מה? והנה על ידי תיקון הזה זוכים להמשכת עינין אלוהים מבחינת ראייה. כי נודע שקודם התיקון השכינה, קודם התיקון, השכינה בסוד אולם תשפיר את הדלית לעינים, או שאין לה שני עיניים ויש לה עין אחת, רק את היתר דגבורות, לא יתר דחסדים, ואחר התיקון הוא בסוד הכתוב, וירא השם כי שר לראות, בסוד הכתוב, והנה השם אל צדיקים, בית פעמים, גימטריה שר, שר זה עין עין, אני חושב שזה ההתחלה הראשונה של נבואה של משה, שהשם רואה ושהוא שר לראות. אני חושב שהילת לעינין נקווה של עין אחת, אבל התיקון זה שיהיה שתי עיניים. והנה על ידי המשכת בחינת עינין, בחינת ראייה, זוכה לראות בהירות השבת. ולהתבייש מאוד בני גודל אור קדושת השבת. כאן מזכיר שהבושה, פשוט שאדם הוא לא משהו לא מפחד, לא מתבייש, פתאום הוא מתבייש מצד עצמו, לא זוכר בדיוק איך זה נאמר, ואז כשהוא מתבייש, הוא מקבל את השבת באש והתלהבות חדשה. או שזה ההתחדשות שצריך להשיג, ועל ידי זוכה לאמת שלום. ראשי תיבות הוא אש, על דרך הכתוב היה בית יעקב אש, ראשי תיבות אמת שלום. לא זוכר כל כך את מה כן הסבר. אני זוכר גם כן תשובה מצד הבושה, שהוא עיקר התשובה. יש הבושה הזאת אותיות תשובה. אני זוכר גם לתיקון הברית, היינו אות י', רזה דברית קיימה. רזה דבית דשבת, ולחיצה בין אותיות שין ותף. זהו דרך הידוע, כי האדם הראשון בחטאו פגע באות י' דשקאי. רזה דברית קיימה, רזה דבית דשבת. קבע ומגלה עמוקות. ופרח י' משיט. והשתער שת. זה הבן של האדם הראשון זה שת, אז הוא מזכיר את זה אחר כך. ואות י' מיעקב, והשתער עקב. הי' פרחה, ובדרך הכתוב, אתה תשובנו עקב, שכתוב אחרי החטא. כדי זה בתיקונים הקדוש, ובתשובתו נתבייש מאוד בחטא שלו, הוא בא לבחינת שבת, בושת, תשב, אתה מסביר את כל הצירופים
ש... את הצירופים שהגידו, שהוא נשא שבת גיליתי בזוהר הקדוש, שנאמר רק אחר כך בחטא העגל חזר הדבר לקדמותו, ומאז והלאה חיוב מוטל על כל איש ישראל לתקן זאת על דרך הנ"ל. כמו שבהתחלה הוא אמר שהתיקון זה משיח, הגמר התיקון בסוף, וכאן הוא אומר שבעצם זה אצל משה רבנו זה נתקל בהר סיני. זה היה רב עשה גימטריה של אדם, יעקב ומשה. לא יוצא לי משהו מובהק, מה שאני מזהה בתור משהו מובהק. ועל ידי תיקון הזה שהוא תיקון האות י' רזה דברית קיימא רזה דבית דשבת, על ידי זה נשלמה כוונת הבריאה, כי נדע שהתשובה קדמה לבריאה. שהתשובה קדמה לבריאה בשביל שאפשר להתמודד את כוונת הבריאה, וכוח התשובה ברא להכניס האות י' בשת, על דרך בראשית ברא שית. פירוש שעיקר הבריאה הייתה בשביל תיקון הברית, תיקון האות י' להכניסה בנותיות שת כדאית בזוהר הקדוש. וזהו בראשית ברא בשביל ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. פירושו שעיקר הבריאה הייתה בשביל ראשית, היינו שהאיש המשכיל יראה להרגיש בתענוג התמידי, התחדשות האהבה, בחינת ראש וראשית. ועל ידי זה זוכה לראש בית, ראש הזוכה שנשא איחוד חדש, עם שכנים חדשים שנקראים ראש לבחירת מלכות הנקראת בית. ועל ידי זה זוכה לירא שבת, כאן הוא מסביר שוב את כל הסדר של הדברים שהוא מביא מהתיקונים, שיש בראשית. בראשית זה ראש בית, ירא שבת, ירא בושת ברית אש בראשית, אז כאן הוא מסביר שבראשית זה שהכל נברא בשביל הראשית, וזו ההתחדשות, ועל ידי ההתחדשות הזו זוכה לראש בית, זה מוחים חדשים, אז זוכה לירא שבת, ופרשו ירא ולשון ראייה גם כן, ופרשו זוכה להמשכת העינין מבחינת ראייה, ורואה בהירות השבת, הוא מתבייש מאוד מגודל לא יקרא את קדושת השבת, וזה ירא בושת, עוד צירוף, וזוכה לבחינת אש, שהוא ראשי תיבות אמת שלום, וזוכה גם כן לתשובה מצד הבושה, שהיא עיקר התשובה ותיקון הברית, וזהו ברית אש. ועל ידי תיקון הברית זוכים להכניס עוד י' בשת, נעשה שיט נשמע כוונת הבריאה כנ"ל, וזהו ברא שיט ודל. מה שהיה בתוך הדברים הייתה שאני אומר את זה בשביל עצמי, בשביל לזכור ולשאול, היה מה שהוא אמר שהוא לא אומר, אבל יש הוכחה שזה היפוך של אותם מספרים, כמו שבת ואור, וכמו ארץ ישראל ורחל, אני זוכר כרגע, אבל בשביל שאני אזכור לשאול אותו, הוא אמר שהעיקר של התורה הזאת זה האהבות של שתי האהבות, אהבת רעים ואהבת דודים, וההתחדשות שצריכה להיות כמו שהוא מסביר. עד כאן מה שאני זוכר מהשיעורים של שמחת תורה תשפ"ד, בעזרת השם, שנזכה לישועות, שיהיה לזכות כל עם ישראל, לנשמת ההרוגים, ולרפואת הפצועים, ולזכות שהוא מתקייט ונלחם, עם ישראל, שבשורות טובות בכל.